מזל טוב לדוגמנית קלאודיה שיפר. נולד בן בכור. שמע לי ילד, לא חשוב מה אומרים לך על מטרנה, אל תוותר על הנקה. מה, לא? זה נחמד, זה בכלל נחמדה. חוקרים מזהירים, תוך 10 שנים לא יהיו בננות. מסתבר שהבננה בסכנת הכחדה כי היא לא מקיימת יחסי מין. יכול להיות שהיא פשוט עוד לא בשלה לזה. אגב, ממתי בננות מקיימות יחסי מין? בואו נפתח את זה רגע. מה זה הדבר הזה? ואם עושים עניין כזה גדול מזה שהן לא מקיימות יחסי מין, זה אומר שאגסים, גויאבות, מישמישים, אפרסמונים, טוטים, פיטנגו, אבטיחים, מלונים, קלמנטינות, מזדיינים בלי הכרה. אורגיות שלמות מתנהלות מתחת לאפינו ולא ידענו. מה יהיה עוד כמה שנים? עולם בלי בננות? עוד שיר מגיע. אומרים שיהיו כאן... לא, סליחה, סליחה. אומרים שהיו כאן בננות לפני שנולדתי, והכל היה פשוט צהוב עד שהגעתי. אסטרונאוט עברי עם אוף כשר ממריא לחלל. בחירות כל שנה, מאפיה קמעות של נקובה. שפה מובלורית, כפי הכיפה, חמאס וטנזין. היו כאן גם חבר'ה מהמחתרת של הקורדים. ואנו באנו ארצה לקלוף ולהתקלב, כי לנו, לנו, לנו יש בננה איזה כיף. משרד הבריאות קבע השבוע אסור לרופא לנטוש חולה באמצע ניתוח. וואו, איזה כבדים נהיינו. מה קרה? אסור לנטוש חולה באמצע ניתוח? למה מי מת? שלב הבא, עוד יחליטו שנהגי האוטובוס חייבים להרזיק את ההגה, כל הנגיע. מחבש, משפריצים עד סוף האש הזה. לאן נגיע? די.